גייז, מה קורה? אז קודם כל, הלו, היי, תראו מה קורה בערוץ שלי. במהלך הסוף שבוע עבדתי מאוד קשה כדי להכין את זה, זה עוד לא מוכן לגמרי, אני רוצה עוד לשים כמה תמונות על הקיר. אני עוד צריכה כאילו להשלים דברים וכאלה, אבל אני מקווה מאוד שאתם אוהבים את זה. עוד משהו קטן לפני שנתחיל, אל תתייחסו בבקשה לאיפור שלי היום. אני ניסיתי מלא מוצרים חדשים ששלחו לי. אני חושבת שהעיניים יצא יפה, השפתיים נורא יפה, אני פשוט חושבת שהם לא יפים ביחד, אבל לא נורא, זה מה יש. אני כבר סיכמתי את 2018 מבחינת המוצרים שניסיתי, אבל לא יצא לי לשבת ולסכם את 2018 ברמה האישית. אבל כמובן שאני לא יכולה לסיים את השנה מבלי לחלק מתנות. כל מה שנמצא שם בשולחן הקטן הזה, אני הולכת להכניס עכשיו לתוך שקית שאני אשלח לזוכה אחת שתזכה במתנה מאוד שווה לקראת סוף השנה. אני אביא את הדבר הזה לפה. אז בשקית אני שמה 5 מברשות מחברת AWB מייקאפ, מברשות נהדרות, huge brush, air brush, מאוד, the duo does it, the duo blends it, the glitter please. The glitter please, שחשוב לי לציין, חזר למלאי באתר שלי, awbmakeup.co.il. הבושם שלי, strong and free. אני בטוחה שאתם כבר מכירות טוב טוב את הבושם שלי, אז לא צריך לפרט, אבל מה שאולי אתם לא יודעים, זה שהבושם שלי נכנס באופן רשמי לרשת סופר פארם. זה נורא נורא מרגש, אני ככה רמזתי על זה באינסטגרם, שיש לי הפתעות עם סופר פארם בדרך, אז כן, הבושם שלי נמצא בסופר פארם, עם טסטרים בסניפים. כרגע זה נמצא בפריסה, אז הייתי נותנת לזה ככה כמה ימים לפני שהייתי רצה לסניף לחפש את זה, וכמובן שמאתר AWB מייקאפ תמיד אפשר לקנות. אני מוסיפה גם מגבונים להסרת איפור שלי. עיניי בשמים זה תמיד כיף, אז בנוסף לבושם שלי אני גם מוסיפה את הבושם מום פריז של איב סן לורן, מתנה קטנה וחמודה מלוקסיטן עם כמה מוצרי טיפוח בפנים, שתי פלטות לצלליות, החדשה של מייבלין, ה-Total Temptation, ושל סמש בוקס, ה-Cover Shot Smoky Eye Palette, ומשהו שפשוט שימושי לכולם, פיקס פלוס של מק, תמיד טוב שיהיה אחד בבית, אז אני שמה גם אחד כזה בסקי. מתנה ממני אליכם, באמת להראות לכם כמה אני באמת מעריכה אתכם. אתם לא צריכים לעשות כאילו יותר מדי פעולות, אני באמת רוצה רק לתת לכם מתנה. פשוט תרשמו לי בתגובה לסרטון הזה את המייל שלכם, את השם ואת המייל, כדי שאני אוכל ליצור איתך קשר, ואני כמובן אבחור באופן רנדומלי. יש כזה מערכת שבוחרת תגובה רנדומלית מיוטיוב, ואני אצור איתך קשר דרך המייל ואני אשלח לך את המתנה. Now that we have all of that covered, בואו נדבר על 2018, שהייתה חתיכת שנה בשבילי, באמת, היא הייתה שנה כבדה, אפשר להגיד, שנה לא קלה. אני חושבת שזו הייתה השנה הכי קשה של החיים שלי? אני לא יודעת אם החיים שלי... שנה קשה. אז 2018 התחיל בשבילי בהיריון, הייתי בתחילת הריון, אני נכנסתי להיריון בספטמבר אם אני לא טועה, אתם לא ידעתם, אנחנו היינו חסרי בית כי אנחנו עזבנו את הדירה שלנו ובעצם קנינו את הבית והוא היה בתהליך שיפוץ ובמהלך התקופה הזו אנחנו גרנו אצל ההורים של עידן. אני מניחה שרובכם כבר מכירים את הסיפור. היה לי מאוד קשה שם כי לא היה לי כזה מרחב פיזית לצלם וגם לא היה לי מרחב נפשי להשקיע בסרטונים או בכלל להיות בראש הזה. אז היה לי מאוד קשה בתקופה הזו, הרגשתי ירידה מטורפת באיכות של התוכן שלי ואני באיזשהו שלב אמרתי זהו, אני מפסיקה לייצר תוכן שאני לא ממש נהנית או אוהבת לעשות ולא גאה בו, ואני מעדיפה לא לעשות תוכן בכלל, לקחת הפסקה ולחזור כשאני אהיה במוד, בספייס שלי, במרחב שלי והכל. אז אני בעצם הודעתי לכם בדצמבר שאני לוקחת חודש הפסקה, והרבה אנשים נורא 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 נבהלו, חשבו שאני עוזבת את יוטיוב וכולי, אני לא עזבתי את יוטיוב, אני באמת רק חיכיתי שאני אכנס לבית ושאני אוכל לספר לכם שאני בהיריון. היה לי מאוד קשה גם כאילו להסתיר משהו כזה גדול ממכם, זה מאוד קשה. כשאני משתפת את כל החיים שלי ואני מרגישה שאתם באמת רואים הכל, שאנשים שואלים אותי בתגובות, את בהיריון, את בהיריון, ואני כאילו עוד לא בשלב שאני מרגישה בנוח לספר, זה, אני כאילו העדפתי לא לדבר איתכם, מאשר להסתכל לכם בעיניים ככה דרך המצלמה ולא להתייחס לזה. זה היה לי מאוד קשה כאילו הלשקר הזה. ואז ככה נכנסנו לבית באנרגיות טובות, והתחלתי ככה לחזור לצלם סרטונים, וסיפרתי לכם שאני בהיריון, והיה כזה נורא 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 כיף למשך כמה שבועות, ואז אנחנו קיבלנו את החדשות הנוראיות במהלך ההיריון, אני חושבת שזה היה בפברואר, שלעובר יש מום בלב.
ומבחינת הערוץ שלי, אני הרגשתי פשוט שלא בא לי להמשיך, כאילו באותה תקופה שבא לי להשקיע רק בעצמי, שאני נורא רוצה כאילו לתת להכל להמשיך כרגיל, אבל שוב, היה לי נורא קשה לשקר לכם, לא לספר לכם שמשהו כל כך גדול ועוצמתי עובר עליי ועל המשפחה שלי, ושהייתי ממש כאילו בסוג של דיכאון, כן, מן הסתם, חדשות רעות תמיד מביאים לתחושה לא כיפית, והרגשתי צורך ככה לנסות לתפקד כרגיל ולא ממש הצלחתי, ואחרי שכאילו הבטחתי לכם שאני אכנס לבית והתוכן יחזור לעצמו והכל יחזור לעצמו, זה לא באמת קרה, והרגשתי שאני מאכזבת ושהערוץ שלי קורס ושכל התוכניות עם הליין איפור שלי לא מתקדמות כמו שאני רוצה, ובגדול בגדול הרגשתי חרה, אין מילה אחרת, הרגשתי ממש ממש נורא מהבחינה הזו שאני מאוד מאוד קרייריסטית, אני מאוד מלאת מוטיבציה, אני לא אוהבת לעשות דברים שהם פחות ממושלמים, ואני הרגשתי שהכל פשוט מה זה רחוק מלהיות מושלם. אני סיפרתי לכם בשנה שעברה שהתחלתי ללכת לפסיכולוגית, אז בחודשים האלו אני הרגשתי שאני מדברת המון עם הפסיכולוגית על כל הדברים שאני לא יכולה לדבר איתכם עליהם. זהו, סך הכל כאילו הייתה לי באמת תקופה לא פשוטה. בפסח טסנו לחול, רק אני ועידן והבנות, והייתי בהיריון, והיה כזה נורא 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 כיף, כזה חופשה אחרונה להיות כזה רק עם הבנות, ועוד לפני שמגיע עוד תינוק, וחוסר ודאות, ולא ידענו מה יהיה, וניתוח ולא ניתוח, ואז אנחנו חוזרים מפסח, ואני מגלה שיש לי סכרת הריון, לא מספיק שכאילו הייתי כזה, סכרת הריון, כאילו זה היה פשוט, זה היה נורא, באמת באמת נורא, ובסכרת הריון פתאום נורא נורא נלחצתי, ואתם זוכרים בטח שהעליתי סרטון כזה, שדיברתי איתכם על זה, ואז הבנתי שזה לא כזה נורא, פשוט נורא נורא הייתי צריכה לשמור, והסכרת הריון כאילו בסופו של דבר לא היה כזה נורא, ההפך, אני כל הזמן אומרת את זה, אני מרגישה שלמדתי מזה המון על החשיבות של סוכר, כאילו כמה זה נורא לנו וכמה זה לא בריא לנו וכמה שאנחנו כביכול עולים במשקל בגלל סוכר, אז אני חושבת שככה אם אני אסתכל על כל החיים זה טוב שזה קרה לי, אני באמת באמת מעריכה את זה ואסירה תודה שזה קרה לי, כי אני חושבת שעשיתי שינוי מאוד מאוד גדול בהרגלים שלי, בהרגלי תזונה שלי שטובים לי לכל החיים, אבל באותה תקופה זה היה ממש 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 מבאס, כל הזמן להביא אוכל איתי, וכל כמה שעות לבדוק, וכל ההתעסקות הזו היא גם נורא נורא הקשתה לי, על כאילו התפקוד היומיומי, ועוד הייתי בהיריון, והיו לי כאבי גב, וכאילו הייתי עייפה, ובאותה תקופה גם הייתי שופטת בטקס מלכות היופי, ועשיתי כאילו מבחינת הקריירה דברים נורא נורא גדולים ומרשימים, אבל כאילו ברמה האישית הרגשתי פשוט לא טוב, כאילו אני לא מגשימה את עצמי, משהו נורא מוזר. שוב, עשיתי דברים, אבל לא הרגשתי שאני עושה אותם כאילו בהכי טוב שאני יכולה, וזה נורא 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 מדכא אותי, כשאני עושה דברים לא ב-100%. אני, קשה לי, אני, כנראה שאני באמת פרפקציוניסטית, וכשאני עושה דברים לא ב-100%, זה מפריע לי, אני לוקחת את זה מאוד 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 קשה. בפברואר השקתי את המותג שלי יחד עם הבוסם שלי ברשת שופרסל, ואני חושבת שלקראת סוף ההיריון אני כבר הבנתי שאני לא רוצה להמשיך עם זה. כזה, כל פעם כזה נתתי לזה עוד הזדמנות ועוד הזדמנות ועוד הזדמנות, ובאיזשהו שלב אני הבנתי שאני צריכה להיפרד משופרסל, ואם אני רוצה באמת לראות את הליין איפור שלי קורה, אז אני אצטרך לעשות את זה לבד. וזה מאוד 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 קשה ומפחיד לעזוב רשת כל כך גדולה כמו שופרסל, כמו שאתם מבינים, כמובן יש להם הרבה כוח והכל, ומצד שני גם לקחת התחייבויות כל כך גדולות על עצמי. במקביל, כאילו מה שקרה זה גם, אתם יודעים, בטח שמעתם על האלגוריתם של יוטיוב שפוגע בכולנו, ולכולנו יש ירידה מטורפת בצפיות, אז גם חוויתי ירידה מטורפת בצפיות, גם בגלל האלגוריתם, גם קצת בגלל שכאילו התוכן שלי והתדירות של התוכן שלי מאוד מאוד נפגע במהלך ההיריון והמעבר דירה, ובמקביל ראיתי גם כאילו שאנשים אחרים צומחים מסביבי, מוציאים מוצרים ומצליחים, ונכנסתי לאיזשהו מקום של חרדה של אני לא יודעת אם אני אמכור מוצרים, אני לא יודעת אם יש טעם להוציא ליין, אני לא יודעת אם מישהו יקנה את זה, אני לא יודעת, כאילו אני מרגישה שאף אחד כבר לא צופה בי, ושאחרות כבר נורא נורא מצליחות, ושאני לא אצליח כמוהם,
ונכנסתי לאיזה מין מעגל כזה של אני לא יודעת אם יש טעם להוציא עליי ניפור, וככה לקחתי קצת הולט כאילו למשך כמה שבועות, לא, אפילו הייתי אומרת חודשיים, עד שכאילו ממש גיבשתי לעצמי את הרצון להוציא את עליי ניפור, כאילו להגיד לעצמי, את לא עושה את זה בשביל למכור את זה, את עושה את זה בשביל עצמך, כי זה חלום שלך, את עושה את זה כדי להגשים לעצמך חלום. ובין אם תרוויחי מזה ובין אם לא, זה חלום שאת חייבת לעשות, את חייבת לעשות את זה, כי אם לא תעשי את זה כל החיים שלך, את תשאלי את עצמך, כאילו, מה יכול להיות? וזה לקח הרבה הרבה אומץ, וכמובן הרבה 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 תמיכה מעידן, שכל הזמן תומך בי, והוא באמת, הוא אין על עידן, והוא הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים שלי, להגיד לי כאילו, יאללה, אשלי, תעשי את זה, אני מאמין בך, זה לא משנה, תמכרי, לא תמכרי, יקנו, לא יקנו, יאהבו, לא יאהבו, את חייבת להמשיך עם החלום שלך. שיתפתי אתכם שאני ממשיכה עם הליין שלי לבד, ושאני לא יודעת איפה זה עם אחר, ונכון לכרגע אני ממשיכה עם הכיוון של למכור אך ורק באתר שלי, אנחנו נראה מה נעשה. כאילו באיזשהו שלב הרגשתי שאני פשוט, כמו שאמרתי לכם, אני פשוט נורא צריכה לקחת את המותג שלי חזרה לעצמי, ולהמשיך עם הכיוון של לאו דווקא לעשות את המותג הכי כלכלי או הכי רווחי, אבל לעשות ליין שהוא מגשים את מה שאני רוצה להגשים. ובאמת אני רוצה רגע כאילו להתמקד על הקטע הזה של עידן, זה ממש לא טריוויאלי שיש לי בן זוג שכל כך תומך בי, שהוא אומר לי, זה בסדר, כאילו, אני מאמין בך, אבל גם אם אנחנו נפסיד מלא כסף בגלל ההרפתקה הזו שלך, תעשי את זה, כי את חייבת לעשות את זה, זה בא מהלב, זה בא מהנשמה שלך, את לא תרגישי הגשמה עד שלא תעשי את זה. וזה שהוא כל כך מבין אותי ומבין מה אני צריכה לעשות, זה כל כך לא טריוויאלי. אני מאחלת באמת לכל הצופים שלי שותפים כאלה לחיים. קיצור, אתם יודעים שביוני ילדתי, אנחנו עברנו את הניתוח בשלום, תקופה מאוד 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 קשה, חוסר ודאות, באמת כאילו זה סיוט, באמת סיוט, סיוט, סיוט. אבל בסופו של דבר, אני חושבת שמה שחווינו חיזק אותנו מאוד כמשפחה, חיזק אותי ואת עידן כבני זוג מאוד, מאוד קירב בינינו. הבנו שאנחנו מסתכלים על דברים מאותו מקום, שחשוב לנו אותם דברים, שאנחנו יכולים לתמוך אחד בשני, להישען אחד על השני. זה אולי שמע קצת מוזר שאני אומרת את זה, אבל אני חושבת שמה שקרה, כנראה קרה מסיבה מסוימת. אני חושבת שאני מאוד מאמינה שהכל קורה מסיבה מסוימת בחיים, ושום דבר לא קורה סתם. ואני חושבת שזה הזכיר לנו באמת את מה שהכי חשוב, שזה כמובן הבריאות והמשפחה. ואני חושבת שזה אחרי כמה שנים, שאני ועידן שנינו מאוד מאוד מפתחים את הקריירות שלנו, לעידן יש קריירה משלו מאוד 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 עסוקה ומצליחה והכל, ובניגוד להרבה יוטיובריות בעולם ובלוגריות בעולם שכאילו הבעלים כבר חלק מהעסק, אז אצלי זה לא כל כך ככה, הוא לא ממש מעורב, כמובן שהוא עוזר לי פה ושם ואני מתייעצת איתו, אבל הוא לא, זה לא עבודה היומיומית שלו, הוא לא הצלם שלי. אז היינו בכמה שנים שכאילו כל אחד מאיתנו נורא נורא עסוק בעבודה, כל אחד מאיתנו היה הולך לעבודה, חוזרים הביתה, ילדים, אריה וליה, מרדימים אותם, וכל אחד מאיתנו היה חוזר לעבוד. ואני חושבת שאם יש משהו כאילו כתוצאה מבאמת מה שקרה עם אמנואל, זה שאני ועידן הבנו ש הכי חשוב זה אנחנו, המשפחה ומערכת היחסים בינינו והכל, ואנחנו כבר לא כל כך עובדים בלילות כמו פעם. כמובן שאם יש משהו דחוף וזה, אז אנחנו עושים את זה, אבל אנחנו מאוד משתדלים ככה להיות יותר ביחד. החופשה שהיינו עכשיו ברומא ביחד, זה באמת היה ממקום כזה שאנחנו צריכים להיות ביחד, אנחנו צריכים קצת זמן ביחד. כל המחשבה הזו של לא צריך לעשות עניין מכל דבר, ואפשר להביא בייביסיטר שתישאר עם הילדים, נרדים את הילדים ונצא לאכול ארוחת ערב רק אני ואתה, או ימי שישי נלך לקפה רק אני ואתה, אני חושבת שזה סופר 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 חשוב. אני רוצה גם ב-2019 קצת יותר לדבר על נושאי זוגיות בערוץ שלי, אם זה משהו שאתם תרצו לשמוע, אבל אני חושבת שיש משהו בשנה האחרונה שפשוט כאילו הסקתי הרבה הרבה מסקנות, ויש לי הרבה יותר תובנות חדשות על כל הנושא הזה, על
כמה שזה חשוב, כי בלי הזוגיות החזקה הזו, אני לא חושבת שהיינו שורדים את השנה האחרונה. אחרי שעמנואל נולד, אז בחודשים הראשונים כמובן היה קצת ירידה גם בסרטונים, ואז אמרתי, אוקיי, תתחיל המטפלת ואני אחזור לעניינים, ואז התחילה המטפלת, ואז היה לנו את חופשת אוגוסט, אז היו לי 3 ילדים בבית, ועוד פעם מצאתי את זה, נורא נורא קשה לצלם, וככה הרגשתי שכל השנה זה היה כאילו, אוקיי, חודש הבא אני נורא נורא אחזור לצלם, אוקיי, מחודש הבא, וכל פעם זה כאילו לא קרה מכל כך הרבה סיבות, וסוף סוף אני מרגישה שמספטמבר שעמנואל היא מטפלת, הבנות חזרו לגנים, באמת הערוץ שלי חזר לגמרי למשהו, אני חזרתי להיות נורא נורא קשובה למה שאתם רוצים, אפרופו השינוי, אני חזרתי... אני פשוט מרגישה שכאילו חזרתי נורא להיות אני, ופחות להתעסק כאילו כל המסביב, וכל השטויות שמסביב. יש, היה משהו כאילו עם ההצלחה שלי בשנים האחרונות, שפתאום נהייתי נורא נורא עסוקה בדברים אחרים. וכאילו, להגיע לשם, להתראיין פה, להצטלם לזה, להגיע להשקה כזו, וכאילו באיזשהו שלב אמרתי, רגע, אני כל כך עמוסה, שאני חייבת רגע להפריד בין העיקר והתפל, והבנתי שהעיקר זה הערוץ שלי, התוכן שלי, אני, הנפש שלי, הללכת לספורט 3-4 פעמים בשבוע, גם אם זה בא על חשבון שעות עבודה, כי אני צריכה את זה לעצמי, לא רק לאיך שאני נראית, אלא איך שאני מרגישה, אני בן אדם שאוהב ספורט, אני חייבת את זה, וכאילו הבנתי ככה לקראת סוף השנה שאני חייבת לחזור לעצמי של פעם, שאני לא מסתנברת מכל מה שקורה מסביב, ופשוט להיות מרוכזת במה שעושה לי טוב, במה שאני נהנית לעשות, וזהו, ובגלל זה אם שמתם לב, כאילו אני קצת פחות כזה מסתובבת, הולכת, השקות, דברים, עניינים, ופשוט אני כאילו חזרתי להיות נורא נורא מרוכזת בזה. ולצלם ולהיות אני ולהביא אותי לערוץ כמה שיותר. מה שבוודאות קרה ב-2018 זה שהדמוגרפיה, הגיל של הקהל שצופה בי מאוד מאוד השתנה, גם הבנות נוער שצפו בי שנים גדלו, גם פתאום הייתה לי חשיפה בכל מיני פלטפורמות אחרות, לאישה, מנטה, כל מיני מקומות שאנשים אחרים התחילו לגלות אותי, וזה נורא כיף, כי אני חושבת שהתוכן שלי גם משתנה. אני לומדת, אני אוהבת את זה, שאני כאילו בתקופה שכאילו אני מרגישה שהערוץ ככה קצת מתחיל מחדש, והחיים שלי קצת מתחילים מחדש עוד פעם. יש משהו, אם אתם מאמינים בנומרולוגיה ובדברים כאלה, אז אומרים שכאילו יש... תחומים כאילו מחזורים בחיים. באמת לפי הנומרולוגיה אני מתחילה עכשיו מחזור חדש בחיים שלי ואני באמת מרגישה ככה. לא סתם אני החלטתי להסתפר קצר לפני כמה שבועות, לפני שכולם עשו את זה, לפני שזה היה טרנד להסתפר קרה, שמתי לב שכולם פתאום מסתפרים קרה, אני באמת הייתי הראשונה וזה באמת היה ממקום של פשוט רציתי שינוי. הרגשתי שאני חייבת לעשות איזשהו שינוי חיצוני גדול, גם בשביל להרגיש את השינוי הפנימי שאני עוברת, וכן, עכשיו מבחינתי השיער כבר ערך יותר מדי, אני צריכה כאילו, נראה לי השבוע אני אלך להסתפר עוד יותר, כי יש משהו בקרה שברגע שהוא כבר נוגע בכתף, הוא כבר לא במקום טוב, זה צריך להיות או קצת אחרי או לפני. אז לסכם את 2018, אני חושבת שאני צריכה להיות הכי אמיתית, ולהגיד שהשנה הייתה באמת שנה פחות טובה עבורי, וזה בסדר להגיד את זה, אבל אני באמת מאמינה, כמו שאמרתי, שדברים קורים מסיבה מסוימת, ואני חושבת ש-2018 קרתה, נכון? קרתה, באמת מסיבה מסוימת, כדי שאני יחזור להיות את מי שאני, שאני אפסיק להתעסק בתפל, שאני אהיה מרוכזת נורא בעיקר, שאני אעריך עוד יותר את המשפחה שלי ואת הדברים שבאמת חשובים בחיים, ואני באמת מרגישה שאני מתחילה את 2019 במין התחלה חדשה כזו. זה קטע קצת, כי אני מרגישה שאני לא היחידה שחוותה את זה, כאילו ב-2018, אני מרגישה שגם הרבה צופות, שיתפו אותי בזה שהייתה להם שנה קשה, אתם מאוד מאוד פתחתם את הלב שלכם אליי השנה, אני חושבת שאולי בגלל שראיתם שאני חווה דברים קצת יותר קשים, אז הרגשתם יותר בנוח לדבר איתי על זה, אז קיבלתי המון המון הודעות בדיירקט וכולי על קשיים שאתם עוברים, על אנשים שנפטרו בחיים שלכם, על מחלות של אנשים במשפחה, על כל מיני חרמות שעברתם בבתי ספר, על
לידות, הריונות שלא הצליחו, פתאום כולם התחילו לשתף אותי, גם לי יש סכרת הריון, גם לי זה קרה, גם... והרגשתי מאוד, אני מרגישה שהשנה הזו כאילו עוד יותר קרבה ביני ובין הצופות שלי, שזה דבר מדהים ולא טריוויאלי בכלל שאתם מרגישים כל כך בנוח לשתף אותי גם בדברים המאוד מאוד אישיים שקורים בחיים שלכם. אני מאוד מעריכה את זה, כי זה גורם לי כל פעם מחדש להבין שמה שקורה כאן הוא באמת לא חד צדדי, הוא באמת לשני הכיוונים. זה מערכת יחסים שאתם מרוויחים ממני ואני לגמרי מרוויחה ממכם. אני באמת מרגישה שמעבר למערכת יחסים עם עידן ועם המשפחה שלי, אני חושבת שהמערכת יחסים שיש לי איתכם זה אחת המערכות היחסים הכי חשובות שיש לי בחיים שלי היום. כמובן מהמקום העסקי ומהמקום של ההגשמה וחלומות, אבל מעבר לזה גם במקום הכי אישי. אני באמת מרגישה מערכת יחסים מאוד אינטימית איתכם, וזה נורא נורא כיף לי שאחרי כל כך הרבה שנים זה עדיין ככה. עם זה אני רוצה יחד איתכם סוף סוף להגיד שלום באופן רשמי ל-2018 ולהגיד hello and welcome ל-2019, שאני מחכה לך כל כך הרבה זמן, ותבואי ותהי נהדרת. יש לנו בחירות השנה, שזה גם התחלה חדשה, לא רק בשבילי אלא בשביל המדינה. אני מאוד מקווה שאנחנו נראה איזשהו שינוי, איזשהו משהו גדול קורה, תהליך טוב, דברים טובים. יאללה, בוא נפסיק עם כל המלחמות האלה וכל הבעיות הכלכליות, ובוא נראה שנה נהדרת לכולם. אני חושבת של-2019, מה שאני רוצה לאחל לכם, ומה שאני מאחלת גם לעצמי, זה כמובן קודם כל בריאות ואושר, ושאנחנו ניקח את כל מה שלמדנו ב-2018 וניישם את זה ב-2019, כדי להפוך את השנה הבאה לשנה הטובה ביותר שהייתה. אני אוהבת אתכם עד הירח ובחזרה, ואנחנו ניפגש ב-2019 בסרטון הבא. Love you guys! ביי! רגע, אחרי כל החפירה הזו גם אל תשכחו שיש לכם מתנה מאוד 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 שווה מחכה לאחת הצופות שלי. אז אני אוהבת אתכם, יאללה ביי! ביי!